שלום פרופסור. שלום וברכה. את היא התלמידה החדשה? כן פרופסור. שלום פרופסור. את רואה, באתי בדיוק בזמן, לא רציתי לאחר. יפה מאוד גברתי צעירה. אני מתנצלת על שהנחתי לך לחכות. אני ממש מצטערת. אני מבקשת סליחה. באמת שלא קרה? 1000 סליחות. האם היה קשה למצוא את הבית? בכלל לא. חוץ מזה, אני שאלתי, כולם מכירים אותך פה. אכן כן, מכירים. מכירים ומוקירים. מכירים הוא. ובכן, הכנתי שיר קטן לפתוח בו את שיעורנו. בבקשה. שתיים ועוד 2 הם 4. 4 ועוד 2 הם 6. אבא של אבא הוא סבא, ההפך מאין זהו יש. 1000 עצים זהו יער, 5 אצבעות יש ביד, ומי שרוצה זאת לדעת, ישיר את השיר וילמד. נהדר! הלא אין שיר נאה מזה לפתוח בו את שיעורנו. אין ספק שבשיר זה הכותב מביע את רצונו העז לרכוש השכלה. הוא משתמש בתורת החשבון ובהיגיון הבסיסי על מנת להמחיש את עוצמתה של חוויה הלימוד. ועכשיו, שבי. נושא השיעור שלנו להיום הוא מעשים טובים. אמרי, אילו מעשים טובים עשית בשבוע האחרון? אני? אלא מי? ובכן, בשבוע האחרון עשיתי 3 מעשים טובים. א', כשהלכתי ברחוב, ראיתי קליפת בננה על המדרכה. לקחתי את הקליפה ושמטותי אותה בפח האשפה. בדרכי לבית הספר, והנה ראיתי עיוור מגשש במקלו בקצה המדרכה. אז ניגשתי אליו ואמרתי לו, האם אדוני מעוניין לעבור את הרחוב? הראני מוכנה ומזומנה לעזור לך. ג' בדרכי חזרה הביתה, ראיתי צו קטן מוטל על גבו. ניגשתי ונופחתי אותו. נפלא מקסים! עשית 3 מעשים טובים המוכיחים מעל לכל ספק כי הינך אדם טוב, אדם למופת. הקשת עזרה לעיוור, לצב ולבננה. פרופסור, אין לי ספק שתהיי תלמידה חרוצה, תתקדמי יפה. את מוכשרת, בעלת ידע. הלוואי גברתי, יש לי כזה צמאון לרכוש השכלה. גם הוריי משתוקקים שאני ארחיב את מעגלי הידע שלי. הם היו רוצים, אם לדעתך זה אפשרי, שאני אקבל דוקטורט טוטלי. דוקטורט טוטלי? את אמיצה מאוד, גברתי הצעירה. נשתדל, ננסה לעשות כמיטב יכולתנו. חוץ מזה, את ממילא תלמידה כל כך חרוצה, בגיל כל כך רך. רוב תודות, פרופסור. ובכן, אבל נתחיל לראות בשדות החשבון. אני אחרייך, גברתי. אם ככה גידי לי, מה שתרצי, פרופסור. כמה הם? כן? 1 ועוד 1. 1 ועוד 1 הם 2. וכמה הם 2 ועוד 1? 3. 3 ועוד 1. 4. 4 ועוד 1?
אם כך ניגש לחיסון. התוכלי להגיד לי כמה הם? 4 פחות 3? 4 פחות 3. זה יוצא 7. סלחי, אבל אני מוכרחה לחלוק על דעתך. 4 ועוד 3 הם 7. אך לא מדובר יותר בחיבור. צריך לחסר. אם כך, 4 פחות 3 הם כמה? כמה? 5. לא גברתי הצעירה, זה לא זה. אז 3. לא, זה גם לא זה. אז 6, 8. לא, מובן שלא. אך אין בעניין הניחושים. ננסה להסביר לך את עקרונות החיסור מכיוון אחר. קחי את המראה הזאת והתבונני. ועכשיו אמרי, כמה אפים יש לך? 1. יפה. מה היה קורה אילו היה צומח לה אף נוסף, ואז הייתי תולשת לך אותו? כמה אפים נותרו לך? אף אחד. אף אחד או אף אחד? שום אף. רק בגלל שלא תלשתי אף אחד, אז יש לי עדיין אף אחד. אבל אילו היית תולשת לי אותו, אז הוא כבר לא היה אף אחד. לא הבינות את הדוגמה. שימי לב, נניח, רק נניח. נניח שהייתה לך אוזן אחת. ואז הייתי מוסיפה לך עוד אוזניים. כמה אוזניים היו לך? 3. יפה! מה היה קורה אילו הייתי תולשת לך 2 מתוך האוזניים שכבר יש לך? כמה אוזניים נותרו לך? 2. איך 2? איך 2? איך? קחי את הארנב הזה והניחי אותו במקומו. ועכשיו הגידי, כמה ארנבים את רואה? 4. 4. את בטוחה שאת רואה 4? כן, אני רואה 4. אני לא לוקחת לך את הארנב הרביעי הזה. אני מסיימת פה מפעם. אין יותר ארנב. ארנב מת, הלך לעולמו, נקבר, התפורר, נשרף ונזרק לים. הדגים אכלו את עפרו, לא נותר ממנו זכר. כמה ארנבים נותרו בחיים? יש לי כאב שיניים היום! זה לא הולך, גברתי! אני לא יודעת! אז מה את כן יודעת? אני יודעת את לוח הכפל! אז אם את אומרת שאת כל כך יודעת את לוח הכפל, אז כמה 445 כפול 73? התשובה היא 543,352. חזרי על זאת. התשובה היא 543,352. כן, את צודקת.
התוצאה מדויקת. אך איך הגעת לתוצאה הזו אם אינך יודעת את עקרונות החשבון המתמטי? זה פשוט מאוד, גברתי. כיוון שלא יכולתי לסמוך על ההיגיון שלי, אז למדתי בעל פה את כל התוצאות האפשריות של כל פעולות הכפל האפשריות שיש בעולם. למרות זאת, אני חייבת להודות שזה לא מספק אותי. אם לא תדעי את יסודות החשבון המתמטי, חוששני שלא תוכלי לגשת לבחינות הדוקטורט הטוטלי. אך למרות זאת, אנסה להכין אותך. קחי לדוגמה את המילה חזית. עם מה לקחת אותה? עם מה שאת רוצה! העיקר שתפסיק לקרוא את דבריי. יש לי כאב שיניים, אני מסבירה לך. כואבת לי. יפה! אם כך, קחי את המילה חזית ונטילת אותה על פי הגופים השונים בשפה העברית. מדברת, נוכחת, נסתרים. כן, חזית. את מבינה את מה שאני אומרת לך? כן, מבינה. סתומה! התיק כבר לכל הרוחות והשדים! אבל יש לי כאב שיניים, הקשיבי היטב. בזמן הווה נוטים הגופים השונים על פי תורת יחידה ורבים הרבים. התורות קבעו על עצמם, אין לדעת מי הגוף המדבר, אלא אם כן אז תקשיבה לי, גברת צילה, אנחנו עוד מעט נתרכז. אבל יש לי כאב שיניים, פרופסור, ואת מבלבלת אותי. כי את מבלבלת אותי. אין אפשרות לנסח חוקים אלה, אבל צריך ללמוד, ועוד פעם ללמוד. כדי ללמדך להבחין בין הנטיות, מה שלא היטבת לעשות עד עכשיו, ננסה ללמדך את כל הנטיות של המילה סכין. סכין! לא, גברתי, זה לא ילך ככה. את צריכה לדעת את המילה סכין תוך כדי מיקוד המבט בחפץ, קרוב, עם ריסה כמו סק וקין כמו קין. הביטי מקרוב. לא! יש לי כאב שיניים, בכל הגוף! אני אצלח אותה מהשיניים, זה הכי מולך יותר! עם ריסה קין! סק! שתיים ועוד שתיים הם 4, 4 ועוד 2 הם 6, ומי שרוצה זאת לדעת...